דני הוא האפס הרשמי של המשחק, לא פוגע גם מסנטימטר של מרחב, משחק כמו מבוגר, לוקח את הסטיק, יורק כמו זקנה ומפיל עלינו תיק, מוריד את הנקודות, מתרסק ליריות, מפספס את העקרונות, מביא רק השפלות. אני נשבע לדגל, שחק בשביל הסמל, עכשיו אני רוצה לתלות עצמי על איזה חבל. אני לא מאמין שהוא יצא כזה אפס, אם הייתה לו אחות היא הייתה עכשיו בגבס. בשורה התחתונה תקשיבו אין מה לעשות, כי וואלה בן אדם הזה מביא רק פדיחות. בגלל דני שרים פה בלי סיבה, כל מי שישמע ישר יחשוב לסיבה. יש פה דאוס וכאוס וביט בהתאם, מדליקים את השכונה בקרוב גם אצלכם. טוב. יום שיט, אני חייבת ללכת.